was without form and void, and darkness was upon the face of the deep. And the Spirit of God moved upon the face of the waters. And God said, let there be light. And there was light. And God saw the light, that it was good. And God divided the light from the darkness. Alala! שערה שמייחצנת פסטיבל גדול שקורה בבית שען, שלושה ימים רצות, חמישי, שישי, שבת. פסטיבל נקרא דרגלס. הוא משתמש במוזיקה הכי בעייתית שקיימת היום. אתה מכיר אותה? הסיבות. תמיד שלא יודעת לשמוע סביב. אני אביא לך. אהבתי אותך. זה תן לי לחצת. זה טרנס. למי אתה נותן? איך הוא? הנה הוא. המוביל שלנו. איך הוא? רדי. שמור עליה. זה עם הרבה אהבה היא נעשתה. אין בעיה. אני אבא לילדה בת שנתיים. אני לא איזה מין מתלהב בן 16 שהרגליים שלו לא בקרקע. ויש לי עסק בן זונה. אני בחור עם אחריות ורגליים יציבות מאוד על הרצפה. וזה עוזר לי להבין כשאני אומר שהמוזיקה הזאת זה משהו שאנחנו לא מודעים, או אולי מתחילים להיות מודעים לעוצמות ולאנרגיות שהיא מצליחה להוציא מאיתנו, וכולם טובות. מרכז ירושלים, ערב שבועות, מוזיקה טרנס, כל המדינה שומעת, נשרף העולם, זה סוף העולם. בלחי בכל הגוף. לא, זה כולי, הפוך. תן את כל הרעשו. היה שוב פעמי תבור. הזמות שלך, ראש, נחום, עושה רביליה. בכל חריש, חציש, חציש, מאשר כל חגרים. מרגע, אם אתה בא, הראש מפוצץ, הראש שלך כואב, אתה בא בדרך המדיק, אבל לא בפול ווליום, בכל השוגעים. תוריד את זה. Volume l'amour. בכל חור מגיע. שלומי,
כן, אבל... אפילו לג'ונגלים שבגואה. זה פה מה, זה קטן עליהם. בורגר פצצה. פצצה. אכלנו שבע בומבום. יחי המסיבות, ורק מסיבות, ורק טראנס, ורק מסיבות, ולא לסמים. לא לסמים. רק לאו. לא לסמים, כן. מה שתגידו.